אהלן חברים וברוכים הבאים לעוד מדריך של Y4PC טכנאי המחשבים. הפעם במדריך בחרתי להביא לכם את האנטיווירוס של חברת אבאסט האנטיווירוס הזה הוא חינמי לשימוש וחובה שיהיה לכם אותו במחשב. אז בואו נתחיל. נפתח גוגל ובגוגל נרשום Y4PC. נלחץ חיפוש. בתוצאות החיפוש נבחר את האתר הראשון, המוביל לאתר של y4pc/co.il, באתר של y4pc ניגש לאפשרות של פירמוט מחשב, ונלחץ על הקישור המצורף, תוכנות מומלצות למחשב חדש. נקליק. בדף שנפתח, נגלול את המסך למטה. ונגיע לקטגוריית וירוס לתוכנת אבאסט. שימו לב לקישור של ההורדה של התוכנה, הקישור הזה תמיד יהיה עדכני, לא משנה מתי תורידו, תמיד הגרסה הכי עדכנית תירד לכם. נקליק על הקישור. אוקיי, ברגע שהקלקנו על הקישור, נכנסנו לאתר של אבאסט לעמוד ההורדה. נלחץ Go to Download. כפי שאתם רואים, יש באפשרותנו לבחור שלוש אופציות. הראשונה היא Avast Free Antivirus. השנייה היא Avast Internet Security, והשלישית היא Avast Premium. בכל אחת מהאופציות האלה יש תוספות אחרות, כאשר ל-Avast Premium יש את כל התוספות הנלוות, שזה firewall, שזה אנטי-ספאם, אוטומטיק סופטוור אבדייטר, access anywhere וdata-shreder, שבאמצעות התוספות האלו, המחשב שלכם יהיה מובטח ברמה הכי גבוהה. אנחנו נוריד את האנטיווירוס החינמי, מהקישור הזה. נקליק. בדף שנפתח נלחץ על הקישור download now שמור קובץ אוקיי, לאחר שהקובץ ירד, אנו נראה את קובץ ההפעלה בשולחן העבודה שלנו נלחץ דאבל קליק כן והתקנה של האנטי תתחיל כפי שאתם רואים זה גם בעברית אוקיי, okay. בחלון הראשוני יש לנו פה מין v קטן בתוך ריבוע קטן, אשר בעצם uh, כבר מסומן בתור ברירת מחדל, אשר אנחנו מאשרים להתקין סרגל כלים חינמי של גוגל יחד עם אבאסט. אני עצמי לא אתקין את זה במחשב, uh, אני לא אוהב יותר מדי תוספות, אני רוצה רק את האנטיווירוס, אתם תעשו מה שאתם רוצים. רק שימו לב, בכל התוכנות החינמיות, התוכנות הנלוות uh, באות בתור ברירת מחדל כמסומנות כאילו שאנחנו רוצים להתקין אותן. אני אוריד את ה-v. ואני אלך גם להתקנה מותאמת אישית. כאן אני יכול לבחור היכן להתקין את האנטיווירוס. הנתיב שיש כאן הוא מתאים לי. אני אלחץ המשך. אוקיי, איזה רכיבים אנחנו נרצה להתקין? מגנים אנחנו נתקין מגנים על כל מה שמסומן, שזה מגן קובץ, שזה יגן על הקבצים, מגן אינטרנט יגן עלינו בזמן גלישה באינטרנט, ומגן דואר יגן עלינו בזמן פתיחת מיילים. כמו כן נתקין את כל המגני דפדפן, מעדכן התוכנה, סיום מרחוק ושאר הדברים. שפה, השפה כבר מותקנת עברית וזה גם יהיה ברירת המחדל. הנה נראה את זה. נלחץ המשך. המשך, המשך, וכרגע מתבצע תהליך ההורדה של התוכנה ישירות מהשרתים של אבאסט, ולאחר מכן ההתקנה במחשב שלנו. תהליך ההתקנה עומד לסיים. אוקיי, לאחר שתהליך ההתקנה סיים, אנחנו רואים שיש לנו הודעה עם V ירוק, שההתקנה שלך עכשיו הושלמה. נלחץ, הסתיים. כפי שאתם רואים למטה קפצה לנו הודעה ברוכים הבאים לאבאסט, כרגע נפתח האנטיווירוס ומבצע סריקה אוטומטית כדי לבדוק אם קיימים וירוסים במחשב. נמתין שהסריקה תסתיים. אוקיי, נלחץ על לשונית מצב. כפי שאתם רואים רשום שאנחנו לא רשומים ו-30 ימים נשארו לנו כדי להירשם ואז נוכל להשתמש באנטיווירוס בחינם. תלחצו להירשם ותירשמו ל והאנטיבורוס יהיה שלכם בחינם. ניגש ללשונית סריקה. כאן יש לנו כמה אופציות. סריקה מהירה תסרוק את הדברים הכי חשובים במחשב, שזה כונן C שבו מאוחסן הווינדוס, ועוד כמה תהליכים שעולים בתחילת המחשב, וזה יהיה סריקה מהירה. נוכל לקיים סריקה יסודית של המערכת, וזה יסרוק את הכוננים. סריקה של מדיה נשלפת, כל דיסק או דיסק און קי ייסרק באמצעות הסריקה הזאת. נוכל לבחור תיקייה לסריקה, ברגע שנלחץ בחירת תיקייה לסריקה ונלחץ התחל, נוכל בעצם לבחור איזה תיקייה שאנחנו רוצים. ויש לנו סריקת איתחול של כל התוכנות שעולות בתחילת המחשב, לוודא שלא עולה איזשהו וירוס בהתחלה שאנחנו מפעילים את המחשב. אני ממליץ מאוד על האנטיווירוס הזה בגלל שהוא חינמי ובגלל שהוא ממש טוב האנטיווירוס הזה תמיד עובד ברקע, לא תצטרכו להפעיל סריקות עידניות אלא אם כן תרצו הוא תמיד יסרוק את האינטרנט בזמן גלישה, הוא יסרוק דיסק און קי ברגע שתכניסו אותו והוא יסרוק קבצים חדשים שאתם מורידים מהמייל כדי לראות שאין בהם וירוסים תוכלו לראות שהאנטיווירוס תמיד פעיל על ידי לחיצה על החץ כאן ולראות שהאנטיווירוס פעיל ועובד והוא מודיע שהמערכת שלנו מובטחת והכל תקין. כמובן, הצטרפו אלינו לרשימת הנמענים, תקבלו מדי שבוע תוכנות, עדכונים, אנחנו נותנים גם תמיכה טכנית למשתדלים לענות לכולם. הכניסו כאן את המייל שלכם. לאחר מכן, לחצו, הרשמו. ואתם בתוך רשימת הנמענים שלנו בחינם, כן? אנחנו גם לא שולחים ספאם ולא מציקים, זה מייל שבועי שבעצם מסכם ונותן לכם מדריכים באמת טובים, שבאמצעותם אנחנו בטוחים שתהיו מקצוענים. דרך אגב, אנחנו גם נמצאים בפייסבוק, חפשו בפייסבוק Y 4 PC, טכנאי המחשבים, לאחר מכן לחצו לנו לייק, ותקבלו גם משם את כל העדכונים שלנו. בנוסף, אנחנו גם נמצאים ביוטיוב, ביוטיוב... תעשו חיפוש גם ל y 4 PC טכנאי המחשבים, הרשמו בחינם להיות מנויים שלנו, ותקבלו למייל מדריכי וידאו שבועיים לתוכנות שימושיות מאוד וגם חינמיות, ואנו מקווים שתיהנו מהמדריכים שלנו. אז זה היה כיף להיות איתכם, להתראות בפעם הבאה.